טוב לכל החברות שלי וכל הפייסבוקים וכל הקבוצות שלי יקרות וכל האנשים שלי שמכירים אותי בארץ ובחוץ לארץ. ראש חודש טוב ומבורך לכולם, ערב נעים וחמים לכולם. אז זהו, באמת הייתי עסוקה שבוע שעבר, לא הספקתי, הזמנות אתם יודעים ואני עובדת בזה וזה, לא היה לי זמן. פספסנו שבוע, זה לא נורא, אז עכשיו יש לנו ראש חודש לבנת. ראש חודש לבנת זה, בראש חודש זה מתחילים לעשות את המתוקים לבנות. כי אומרים, הבת היא הביאה את המתוקים לעולם. אז בראש חודש לבנת עושים מתוקים. יש לי, התחלתי לעשות חלקים מתוקים שלי, ברוך השם, בשעה טובה. עכשיו אני בלילה, אמרתי, נעשה קצת פטייר. פטייר זה ביסוס, ביסוס, איך שלי אומרים פטייר, אבל בעיר הבירה אומרים קנדיל. קנדיל פטייר זה אנשים אומרים שישי, שישי אומרים במבלוני, יש אנשים אומרים ספיג', כל אחד בשפה שלו, כל אחד במילה שלו, אבל בסופו של דבר מגיעים לאותו שורה. אז בוא, מתחילים בשעה טובה. קודם כל אני רוצה לברך את כל החולים, החלמה מהירה לכולם ורפואה שלמה. ושם ישמור על כולם, שיהיה רק בריאות לכולם, בזכות החודש הזה הטוב, שיהיה שמחות, בשורות טובות, שמור על כל החיילים שלנו, על המדינה שלנו, שיהיה פרנסה טובה, שפע וברכה והצלחה לכולם, וזיווג טוב לכל הרווקים והרווקות, וזיווג טוב לכל הבנות שלנו, הרווקות, ואנחנו חוגגים להם יום לסולדת לבנת, לשחוש לבנת. טוב, מתחילים בשעה טובה מוצלחת, דבר ראשון, מתחילה לשים קודם כל את השמרים. עכשיו שם את השמרים בהתחלה. שמה את הסוכר, קודם שמרים, שמתי כף מלאה שמרים, אבל כל המתכון מופיע בעמוד שלי, בביפה של ברג'יט רובין סבן, כל המתכון, ועכשיו יש סרטון המלא, תראו, שמתי כף מלאה של שמרים, קודם כל, שתי כפות סוכר, אני מעבד את הכל ככה, ביצה, אחד, שמים כל הלבדו, זה לא כמו פריקסה וזה, אז הכל בסדר, אוקיי. שתי כפות שמן, זה לא המון. יש לנו מים פושרים, שתי כוסות מים פושרים. אני אעבור קצת פה. אוקיי. אחד, בוא נעשה סדר, שלא יהיה בלגן. אני בחורה זה רק סדר שלא יהיה בלגן פה. קודם כל, לקחתי את הדברים, שמתי בהתחלה, את הסוכר, שמרים, ביצה, שמן ומים. עכשיו היא לוקחת לי לאט לאט את הקמח, קמח בערך בין חצי קילו לפלוס. כמה, אני לא, אני אראה בשבילכם, אני אמרת לכם את המדידה, אני עושה לפי עין. אני מתחילה, מסננת את הזה, והמלח בסוף, תסתכלו, מלח זה חצי כפית מלח, זה בסוף. אני מעדיפה בסוף שם את המלח, לא עכשיו. לוקחת זמן, יש לי מנפה אחרת. לוקחת מנפה אחרת. אני שמה בערך, בערך חצי קילו אמרתי, כתבתי, אני אכתוב לכם בערך חצי קילו, אבל כמה שלוקח, לוקח, אני לא יודעת כמה לוקח בצק, אבל אראה לכם מה צורת בצק שאני רוצה שיהיה לי. אוקיי. אחרי שחסיתי כל הנוזלים, אני שמה את המלח מלמעלה. למה המלח שאני שמה אותו עם נוזלים ביחד ומשמרים, אז הוא מעכב את התפיחה. אז אני שמה אותו אחרי ששמתי את הקמח, ואז נמשיכה. עכשיו אני אלוש לי, ונראה אם זה חסר לי, חסר לי. אם לא חסר זה בסדר. שנייה. נראה לי חסר, ברור, אני לא רוצה אותו זה. יש כל מיני סוגים של, יש עוואמה, גם אני עושה אותם. יש לכם בפייסבוק, אני עליתי לפני, יש לכם הכל שם של עוואמה עם צימוקים וזה, אז הבלילה שלו צריכה להיות רכה כזאת, אבל זה, הכנדל צריך טיפה קצת משהו דומה לך, שאני יכולה לקדר אותם לכדורים, לחלק אותם לכדורים ולשים אותם על המגש מקומח, לחכות עד שיכפיל נפחו, ואז אני מתחילה להתאגן בשמן עמוק. אני כל הזמן שמה קצת ואני בודקת, אני לא שמה בבת אחד כל הקמח, אפילו אני מנוסה בקמח ויודעת את הבצקים, אבל לא, אני כל הזמן שמה ליד ליד ואני בודקת לפי הזה, כמה אני צריכה, אם אני צריכה, לא צריכה. הבצק צריך להיות רך וגמיש ולא קשה כמובן. עדיין צריך.
שאני צריכה ליצור אותו מנו כדורים. אני יכולה לסדר אותו בצורה של זה. אני מפסיקה לשים את הקמח. רגע. נדוק. עדיין צריך. אני לא יודעת אם יחכם ש... אני תמיד אומרת ככה, אבל תנסו לפי עין, אתם יודעים, לפי היד, הבצק שיהיה ככה, ביד, ואז אני מפסיקה להוסיף לו. אני אמרתי 500 גרם, יכול להיות 600 גרם, אני לא יודעת בדיוק, אבל לפי עין. אני אסתכל להוסיף לי עוד קמח. חשבתי יספיק, כנראה היה פחות מהכמות שאני רוצה, אני מוסיפה קצת קמח, ואני עובדת על זה לראות עוד פעם. זהו, נראה לי זה בסדר, אני חושבת. רגע, אני אוציא לי את כל הבלגן מצבעות. בקיסור אני עובד עד שאני אראות הוא לא נדבק לי ביד, הכל בסדר, ונראה לי שקצת נגב את היד שלי. כמו שהבטחתי לכולם, יש הרבה מתכונים יגיעו לדרך בעזרת השם לאט לאט, כמו שהבטחתי שוויה שוויה, לפעמים יש עבודות, יש הזמנות, אז אני אעלה זמן את הפנוי, אבל לאט לאט, בעזרת השם, כל פעם נעלה משהו, בלי נדר. אני חושבת, כן, אפשר לראות אותו קצת טיפה, אני אתן לו קצת לישה קטנה, וזהו, לא לשבור את הידיים, לא מקצרים ולא בלגנים. חבל הזמן. הוא הגיע למצב שאני רואה, זה בדיוק מה שאני רוצה. קצת, כי הלחם שהוא תופח, אז אסור לשבור אותו מהרבה תטוב ביטות ומכות, וזה בעדינות. בעדינות ככה. אני מרגישה אותו כבר בעיית שלי, מה זה רך כזה? משי. טוב, רגע. עכשיו אני רואה אותו, זה בסדר גמור. אני הולכת בינתיים לשים אותו בתוך מגש, לשים קצת מקומה, ו... דקה אחת, אני חוזרת. טוב. אוקיי. אני שמה קצת טיפה קמח פה, שלא ידבק לי. יש מישהו רוצה לשים שמן, אני שמן שמן, ולא רוצה שמן. גם ככה יש טיגון, וגם ככה לא צריך. אני לוקחת ככה. לוקחת חתיכות לא גדולות. כי... הוא יטפח ויגדיל עצמו, יכפיל עצמו פי שתיים, אני לא רוצה גדול מדי. ואני אראה לך מה עושים. אפשר לעשות זה עם ביצה. דבר ראשון, אפשר לעשות זה עם ביצה. זה נדר כזה, אפשר לעשות שישי, זה עגול כזה עם סוכר. אפשר לאכול אותו בלי כלום, אפשר לצפול אותו בדבש. אפשר לעשות זה כמו ספינש כזה, עם אבקת סוכר. מה שאתם רוצים, זה בצק לכל דבר. בקיצור, כל אחד ושפה שלו, כל אחד ו... אבל בסוף זה אותו בצק. חוץ מי יש לי בצק של הוואמה שיש לכם אותו מופיע בעמוד שלי, זה עשית אותו עם צימוקים, זה משהו אחר, זה בלילה אחרת. תראו שם, תסתכלו. ותודה על הפרגונים, ותודה על השיתוף. ואני אוהבת את כולם, שיהיה לכם ערב נעים ונעים ושמח, וראש חודש טוב ומבורך. טוב, אני חוזרת אליך ברגע שיחפיל עצמו, אני מכסה אותו. ברגע שיחפיל עצמו, אני מתחילה לחמם את השמן ולהתאגן. נחזור אליכם.